מה קורה אנשים? והיום אנחנו בסרטון של איך להוריד מפות למיינקראפט. דבר ראשון, נכנסים לגוגל. יש מצב שאני גם אעשה איך להוריד, מודים, אבל בינתיים זה לא עובד לי כי כל שנייה נתקע לי המיינקראפט. אוקיי, אז יש כמה תכנות של מפות. אני, לא אכפת לי כי זה אותה הורדה וזה אותו דבר. אפשר מכל אתר להוריד אותו דבר. הנה בוא נגיד, רגע, סליחה. רגע, לא. הנה. הנה מיינקראפט מפס. רושמים מיינקראפט מפס. הנה ויש פה כל מיני. יש אבל כמה סוגים. יש survival פארקור, יש רק פארקור, יש רק survival, יש את זה, יש את כולם. אני מהאתר הזה אני הכי אוהב אותו. הוא גם האתר הכי טוב. יש פה PvP מפס, שאני לא יודע מה זה כאילו. לא יודע, זה נראה לי שרת כבר של כמה אנשים. בוא נגיד אם כאלה עושים שרתי בקיט. כאילו לוקחים רק את זה ושמים ספאון וכל מיני כאלה. אוקיי, בקיצור, אני הכי אוהב מפות סורווייבל, אני לא יודע מה איתכם. הנה יש פה גם קריאיטיב. בוא נראה בקריאיטיב מה יש. הופה! לא ראיתי. וואי, איזה יופי. בוא נוריד את זה. הנה. עכשיו יש פה את זה, דאונלוד מפס, אפשר גם לראות כל מיני דברים שעל ה... הנה זה, לוקח רק 391 מגה בייט, זה לא הרבה יחסית לדבר כזה. רוצה לדעת איך תמיד לנסוע ברכב חדש בעלות שנייה, חודשית רגע. קבועה? כן, סליחה שזה, הנה עכשיו לוחצים כאן, סליחה שהיה רעש. שנייה, זה משהו, כן, ככה. ואני אחזור שזה יהיה לי מוכן. וחזרנו. אז מתי שהמפה יורדת, או שיש לכם פה זיפ, שזה מין תוכנה כזאת, מין של נראה כמו מצפן כזה, שבאמצע יש עיגול צהוב, או שיש לכם את התוכנה הזאת שדי שכחתי איך קוראים לה, כי אני לא כל כך, חקרתי אותה לעומק, כאילו, אני לא כל כך יודע מה היא עושה וזה, אבל אני יודע שהיא מאוד טובה ועוזרת, או שזה פשוט יביא לכם תיקייה וכבר גמרנו עם כל הסיפור הזה. אוקיי, אז לפני שלוחצים על הקישור למפה, נרשום בחיפוש של המחשב. ואת המפה אתם יכולים להוריד רק כשיש לכם מיינקראפט, אפילו פרוץ. אז רושמים אחוז, שזה שיפט ו5. רגע. אפ. appda dad אפדאטה אחוז. עושים Enter. רגע, שנייה, אולי לא כתבתי את זה טוב. נכון, זה. שנייה. אז זוכרים, אחוז, אפ, דאטה, אחוז. הנה, עכשיו זה פותח לי את כל זה. אל תתייחסו לזה, רק לנקודה מיינקראפט. נכנסים לנקודה מיינקראפט, לא פותחים שום תיקייה מכאן, שום דבר מכאן. לוחצים על הקישור, אפשר לצאת מזה כבר. עכשיו, לא חשוב כל הדברים האלה, רגע שנייה. רק את התיקייה הזאת, עם השם, מעבירים לסייב. הנה, שנייה, זה מעבד. הנה, 3, 2, 1. רק עכשיו נכנסים בשביל לראות אם זה כאן. כן, זה כאן. עכשיו יוצאים מזה, וניכנס למיינקראפט.
תיכנס. הנה, נכנס. טוב, לא משנה, אנחנו מלא לא צריכים איזה... כי התוכנה הובאה לה איזה 172, אתם כבר יודעים. שנייה, אני אחזור שזה יגיב. הנה, עכשיו יש את זה, עלה לי. עושים שחקן, רגע, שנייה. והנה, זה. הנה המפה. בואו ניכנס. רגע, יש לי קצת להגיב. אני אחזור שזה יעבוד. הופה, הנה הצליח. בתוך כדי גם החלפתי גרסה. עכשיו כי המיינקראפט נמצא לי. נראה. more valley things they can't. אוקיי. בוא נעבור כבר כאן, אין לי כל לחכות מלא. עכשיו מה אני צריך לעשות פה כאילו? צריך להיות של זה, לא של שרדות. אוקיי. מה זה כאילו צריך להיות משימה, משהו כזה? וואי, מה זה צריך להיות כאן? שנייה, איפה אני אבל? What the... שיט. אוקיי, אין זומבים. אני יוצא מכאן. הופה. אימא'לה, מה זה? וואי, זה כבר מפחיד אותי. אז אני אחזור שאני כבר אהיה בעיר. אוקיי, בואו נעשה את זה מהר עכשיו. קיבלתי פה כל מיני דברים, אני לא יודע למה, נראה לי זה באמת מפה של הישרדות, שזה פשוט כאילו צריכים להרוג פה אנשים. זה לא... אני ממש לא יודע. בואו נעשה את זה מהר. גם קיבלתי פה גולדן, ספרים, מפות, אני לא יודע כלום. אני אומר לכם כלום, אני לא יודע על מה שהולך במקום הזה. מה זה המקום הזה? הנה, הגעתי. הנה. אבל אין פה אבל אף אחד. What the fuck? What is this? What the fucking man? מה זה? נראה לי שהיה לי את המפה הזאת כבר. לא, עדיין לא היה לי אותה. טוב, עוד דקה מסתיים הסרטון. אז בינתיים... אוקיי, אז רק נלך למקום הגדול הזה שם, ואז אני אחזור. הופה. אוקיי, נכנסתי אז. בוא נראה רק למעלה. אז קיצור, זה היה הסרטון שלנו. שנייה, אני צריך רגע. אז זה יוטיוב, זה הייתה העיר.